מה נשמע, אני לי, למי שלא מכירה אותי. אז זה היה סרטון קצרצר כזה, קצרצר, אני, אף אחד מהסרטונים שלי פעם לא כזה קצרצר, כי אני חופרת, אבל על איך עשיתי את הלוק עיניים הזה. אז בעצם השתמשתי בפלטה הזאת שהכנתי מצלליות בודדות שהיו לי, או שהוצאתי מפלטות של BH Cosmetics. יש סרטון נפרד על איך עשיתי את זה, למה עשיתי את זה, באיזה כלים השתמשתי וכן הלאה. אבל זה סרטון דמו על הלוק עיניים שיצרתי עם שילוב של כל הצלוליות הבודדות האלה. ואם מעניין אתכן לראות איך יצרתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. ואם מעניין אתכן הסרטון השני, אז אני מקשרת אותו בתיבת המידע. אז הפנים שלי כבר מעוברים חוץ מהעיניים. כן שמתי פריימר וקיבלתי אותו עם צללית בגוון העור שלי. והלכתי היום על גבות. מה אתן אומרות? לא יודעת. בכל אופן, אני אלך היום על ורודים, ואלה הגוונים שאני הולכת לשלוף מהם. אני אתחיל מהגוון הזה, שהוא פשוט ורוד, אין לו שם, זה מהפלטה של BH. ועל מברשת טשטוש של אסנס, אני הולכת להניח אותו בכפל, ואני הולכת לעשות את זה יחסית קרוב לעין. אני לא הולכת לקחת את זה גבוה מדי ליד הגבה. אז אני מניחה את זה בעצם בשליש החיצוני, ושם יהיה רוב הפיגמנט, ואז אני מטשטשת את זה פנימה. לתוך הכפל, דואגת שזה יהיה גם בזווית הפנימי, וגם בעין השנייה. שוב, אני מניחה את החומר, רוב החומר בשליש החיצוני, מתחילה לטשטש פנימה לתוך הכפל, פחות משנה לי מה קורה כרגע על האפף עצמו, כי אני הולכת להשתמש בעוד גוונים ולהקהות אותו וכן הלאה. אז אני בעיקר רוצה ש... כל החומר יהיה, רוב החומר יהיה בשליש החיצוני, וגם כמובן בשליש החיצוני בעיקר באפף התחתון, ומטשטשת פנימה. אני כן דואגת שהשליש הפנימי יהיה מאוד מאוד מטושטש, ושכן יהיה בו חומר, כי אני לא רוצה שהוא יהיה ריק. אני לוקחת את הגוון קרם שקיבלתי איתו את הפריימר, זה Hear Me Out של קולרפופ, על המברשת שלי של אקו טולס הרגילה, ומריצה אותו מתחת לגבה. כי אני לא רוצה שהטשטוש של הוורוד הזה יהיה גבוה מדי. אז זה בעצם עוזר לי גם להמשיך את הטשטוש, גם כאילו לוודא שהוורוד הזה הוא מתחבר לגוון העור שלי בצורה סימלס, בצורה מושלמת, וזה גם עוזר לי לנטרל קצת מהוורוד הזה שהגיע גבוה מדי מבחינתי. ועל הדרך אני מלבינה לעצמי את הגבות, כי אתן יודעות, לבן זה יפה, וגבות לבנות, זה הטרנד החדש. בגלל זה אני לא עושה גבות אף פעם. בואו נמשיך. אני לוקחת את הגוון הסגול הזה, זה 143 של קולרפופ. אז זו מברשת כזאת סמאג' קטנטנה של אקוטול, זה דו צדדית. שאני לא כזה אוהבת את זה שזה דו צדדי, כי אז אני הרי מניחה אותן, או שאני שוטפת אותן, ואז אני יכולה לשטוף כל פעם רק צד אחד, לא משנה קיצר. אני מניחה שוב בשליש החיצוני, ממש טופחת. גם באפף התחתון. אני יוצרת פה איזשהו משולש שהוא לא הכי מטושטש. כאילו אני רוצה ליצור פה צורה שיחסית גרפית. זה נגיד אחד מהגוונים של קולרפופ שאני פחות ממליצה עליהם. הצבע שלו מהמם, אבל הוא קצת פאצ'י. הוא כאילו קשה לעשות איתו שכבה אחידה. שהיא נראית טוב מבחינת הפיגמנט. אני עכשיו לוקחת את הצד השני של המברשת, שזה פשוט מברשת טשטוש, אבל היא קטנטנה. ואני ממש, עם היד הכי הכי קלילה בעולם, עוברת על הקצה שלו. כי כאמור, הוא קצת פאצ'י. אי אפשר לראות את זה עכשיו, כי השיער שלי אסוף. אבל החלק הצבעוני של השיער שלי הוא בול, בול בצבע הזה. למה אספתי אותו אתן שואלות? כי היה ממש מוזר היום. אז זה מה שיש לנו כרגע. אני לוקחת את הגוון הזה, הוורוד הזה, מהפלטה הקטנה של BH, מה-Take Me Back to Brazil, שהוא אחד מהגוונים הכי מפתיעים. יש שם, עשיתי שם סוואץ שלו, כשכזה בדקתי איזה גוון אני רוצה, ווואו, פשוט... פיגמנטי בטירוף, הסוואט שלו ממש הרשים אותי, ולא היה, אין לי עוד גוון כזה באוסף, אז אני ממש שמחה שיש לי אותו. ועכשיו כשהוא בצללית בודדת, ואני לא צריכה לשלוף את הפלטה הזאת, אלא אני יכולה להשתמש בו עם כל השאר הצלליות הבודדות שלי, אז אני גם הולכת להשתמש בו.
אז אני מניחה את זה על האף-אף בשליש הפנימי, ממש בעדינות עם הקצה של המברשת, אני מאחדת בין ה... אני מושכת את הגוון הזה בכפל, זאת העין שלי שיותר קשה לי לעשות איתה אייליינר בצלליות, אבל הריסים שלה הם יותר כזה מסולסלים טבעית, והם יותר פרוסים כזה יפה, אז אני תמיד במאבק עם זאת על הצלליות ועם זאת על הריסים. שתדעו. וזו הצורה שיש לנו כרגע. אני תמיד אומרת את זה במדריכים. אז זה מה שיש לנו עכשיו, זה מה שיש לנו כרגע, אז ככה זה נראה בינתיים. מן הסתם, ככה זה נראה. אני יכולה פשוט לא לעשות כלום, ואתם תדעו שככה זה נראה בינתיים. למה אני צריכה להגיד את זה? למה אני צריכה להגיד כל דבר? אז אני מתלבטת בין לשים סגול במרכז האפף, או יותר, משהו יותר ורוד, אולי משהו פיצ'י. אז במרכז האפף אני הולכת לשים את היי סטרונג, שהוא רוז גולד כזה, זה אחד הגוונים היותר יפים שלהם בעיניי, ואני הולכת לקחת מברשת שטוחה, ואני פשוט מניחה אותו ממש במרכז. ואני לא רוצה שהוא יותר מדי יפלוש לאחד הצדדים. צד שני. כזה יפה. עכשיו אני לוקחת אותו על שני הצדדים של המברשת, ממש בנדיבות, ואני הולכת לרסס אותו בספרי הומייד שעשיתי, שתכלס יש בו בעיקר גליצרין, אלוברה, כזה some good stuff, שזה כמו מין ספרי לחות כזה, fix plus כזה, whatever, ואני הולכת ממש לחזק את האינטנסיביות של הגוון הזה. אני מקווה שרואים, כי הוא כאילו פשוט הפך למין מתכת נוזלית. פשוט הפך לצללית קרם, אתם יודעות? אני ממש שמחה שלא רואים את הפרצוף שלי מאף למטה, כי אני כזה... ממש שמחה. טוב, אני חושבת שזה ממש מיוחד ויפה ושונה ובדיוק מה שרציתי. וכדי טיפונת לשבור את הדבר הזה וטיפה, לא יודעת, להכניס משהו קצת אחר, אני אקח את Save It For Later, שזה פשוט מין זהב קר, קריר כזה, שאני חושבת שהוא ילך יפה בזווית הפנימית. אז על מברשת קטנטנה, זאת דלקס, משהו ליינר, אובל, משהו ברש של ביוטיקר. אני הולכת... קודם כל להניח אותו ממש כאן בין הזווית הפנימית על השליש הראשון של האפף ואז על הזווית הפנימית עצמה ובגלל שגוון האור שלי הוא כמו של קיר, כמו אור של קיר אז אני תכף אכנס עם גוון ממש בהיר, ממש ממש בפינה הפנימית אז זה בעצם הבסיס שלנו שלנו. הרי כל מי שצופה בזה עושה עכשיו איתי את המדריך הזה, נכון? זה ידוע. אני רואה מדריכים רק כשאני מתאפרת, לא כשאני בשתיים בלילה לא מצליחה להירדם. יופי יופי, איזה כיף וכל הכבוד. ועכשיו אני אקח את פפטוק, שזאת צללית פיצ'ית. מי שהיא צופה OG ממש מהסרטון הראשון שלי, שבו התארגנתי לערב חג, וזה מה שהתחיל את כל הטירוף הזה של היוטיוב. השתמשתי בצללית הזאת במדריך הראשון שלי אי פעם. אז כמו שכבר ראיתן על האצבע שלי, אני פשוט פופ. אני חייבת אותה בזווית הפנימית. איזה יופי. אני חושבת שאני אשאיר את זה ככה, לא רק בגלל שאני עוד מעט צריכה לצאת מהבית, אלא כי אני חושבת שזה נורא נורא יפה. איזה הבדל. וואו. ריסים? אין ריסים. איפה הריסים? אני לא יודעת.
אני ממש אוהבת את איך שהלוק הזה גורם לעיניים שלי לראות ענקיות. זה החלום שלי, שיהיו לי עיניים בגודל של הפרצוף שלי, כמו שדיים על המצח, רק שזה עיניים. אני כנראה לא אכניס את הקטע הזה לסרטון. אז בגלל שאני אג'ית ובלתי צפויה, החלטתי ללוק הזה לשים שפתון כתום. ממש כתום. אולי אני אחליף. אני לא מבטיחה שום דבר, אבל זה, על זה אני הולכת. בום. במצלמה הכל נראה ממש כזה קונטרסטי והיסטרי, כי גם השמש הולכת לישון מוקדם. עוד לא... עכשיו 4 בצהריים, וכבר השמש שוקעת. תודה ממשלה, תודה Daylight Saving, בשביל מה צריך אתכם, אני לא יודעת, אבל כן נהניתי מהאקסטרה שעת שינה כשעברנו לשעון חורף. לא, אני לא אחליף את השפתון הזה, אני חושבת שהוא יפה מאוד, ואני אוהבת שילובי צבעים לא צפויים, עם כמה שאני מאוד אוהבת מראה מונוכרומטי, אני חושבת שהוכחתי את זה כבר, אני אוהבת שילובי צבעים יפים, מעניינים. השפתון זה צ'יצ'י, זה שפתון מט של קולורפופ. יפה, לא? אם אתן לא מכירות את הטריק הזה, אז אחרי שאתן מרוחות שפתון, במיוחד שפתון מאוד עז, תעשו כזה משהו פורנוגרפי קצת, כזה. כל מה שנשאר לי על היד, על האצבע, זה מה שבעצם היה בחלק הפנימי של השפתיים, והוא היה עובר לי לשיניים אם לא הייתי עושה את זה עכשיו, למרות שביום יום אני בדרך כלל לא עושה את זה. אז אולי אני מסתובבת עם מלא שיניים, עם מלא שיניים על השפתון, עם מלא שפתון על השיניים. למרות שלא נראה לי. אבל תעשו את זה. כל פעם. אז זה הלוק. אני חושבת שהלוק הזה ממש יפה וחמוד, והוא גם כזה טיפה שונה, בשבילי לפחות, כי כאילו, אני בדרך כלל עושה כזה דברים מאוד מושנים, ועכשיו כזה ממש דאגתי לשמור על הצורה יחסית טייט כזה. ואני חושבת שהמעבר צבעים הוא מיוחד, ושזה לא כזה סכמטי של הכי כהה בזווית החיצונית, וכאילו יש פה כזה, יש פה טיפה משהו מיוחד, בעיניי לפחות, וגם השילוב עם האודם, אני מאוד אוהבת. אז אם אני אתכן לראות את הסרטון השני, פשוט יש בתיבת המידע, קישור, פשוט תסתכלו. זה מאוד אינפורמטיבי על איך הוצאתי את כל הצליות הבודדות של VH Cosmetics, ואיך בחרתי כזה מה להשאיר, ועל מה ויתרתי בעצם, ואיך סידרתי את זה אחרי זה בפלטות. אז אם אני אתכן, תקפצו לסרטון השני, ואם לא, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.